אם בחרנו איזשהו פריט, איזשהו מוצר, איזשהו תחום, אנחנו צריכים לעשות את הריסרצ' שלנו ולראות קצת מה קורה בשוק העולמי הזה. זאת אומרת, להשוות, מה שנקרא, לראות מי מתחרה בנו. אם אני בוחר למכור תליטות, אבל באיבה יש כבר 15,000 אנשים אחרים שמוכרים את זה, כנראה שלא ילך לי אפילו אם אני איזשהו ג'יניאס או מסודר בתחום. ולכן יש לנו כמה וכמה דברים שיכולים לעזור לנו. קודם כל, איבה עצמה מציעה שירות שנקרא פורס. פורס אחר מובן דבר. ואני מצביע לכם פה, בשימו לב בתחתית המסך, משהו שנקרא eBay Pulse. Pulse זה דופק. זה בעצם איזושהי מערכת שאיבי משתמשת בה בשביל לעקור לכם מה קורה בתחום המחירות. זה פשוט איזשהו מנוע סטטיסטי שנותן לנו אינפורמציה. מה שאתם רואים פה זה כל מיני אינפורמציה שיכולה לעזור לכם. אתם רואים popular searches, חיפושים פופולריים. אנשים, העשר חיפושים הפופולריים ביותר זה הדברים האלה. שמעלוי? וי זה איזשהו משחק טלוויזיה חדש של נינטנדו שמאוד מצליח, איקסבוקס גם כן מהתחום הזה, אייפוד, כולם אוהבים אייפודים, נמכרו מעל מיליון, זה טמטום, זה טמטום, זה אומר שמישהו במקום להראו לו את הקישקיול, אז הוא קישקיול, קישקיול זה מילה מפתח, טמטום בהיקף רחב, כי זה המילה החמישית הכי מחופשת בתוך 150 מיליון. PS3 זה גם כן משחק טלוויזיה של סוני, אייפוד שוב, קופש זה אימון, עוד פעם נינטנדו ווי ו-PSP, פלייסטיישן פורס, זה גם מאוד מאוד. תפעיל על המחנה משותף? כוך זה שם של מעצב. קופש? כוך, זה כוך, זה שם של מעצב. רואים שאין לי טעם, למרות הכל. שימו לב לשמחתם משותף מעניין, מה אנחנו רואים פה? כמעט כולם משחקי טלוויזיה. ומה זה משחק טלוויזיה? זה משהו שמכסה שלוש מדברים פה לא יותר. אלקטרוניקה, מחשבים, משחקים. בגלל זה, זה המצב, זה בדיוק מה שמשקף את זה. ופה אנחנו נכנסה לראות משהו. אז אני לא אומר שיהיה לכם קל להתחרות בתחום הזה, כי באמת יש הרבה אנשים שמוכרים את זה, אבל זה משהו ששווה לחשוב עליו. Large stores, זה חנויות גדולות ב-eBay. זה אומר שאם Notkin Movies מצליח באינטרנט, אולי כדאי להיכנס אליו, לראות מה בדיוק הוא עושה, אולי גם לי כדאי להיכנס לתחום הזה. עכשיו שימו לב, אני יכול לבקש... חבר'ה, הדבר הזה מציג לי פה פילוח כללי סטנדרטי, אבל אני יכול לבקש פה באמצעות ה-All Categories, אתם רואים? משהו פה למעלה? אני יכול לפתוח את זה ולראות כל מיני קטגוריות של תחומים שאיבי מתעסקת בהם, ולבקש ככה פילוח לפי התחום הזה. אז אם החלטתי שאני רוצה להתעסק בכלי מוזיקה, בכלי נגינה, אז בלחיצה פה אני מקבל את אותו פילוח בדיוק, אבל כשהוא ממוקד לתחום של כלי נגינה. אז בתחום של כלי נגינה אנשים מחפשים גיבסון, זה הגיטרה, פנדר גם גיטרה, וכולי וכולי וכולי. בוגנר. זה הכל שמות מוכרים, וכמובן שוב את החנויות הגדולות בתחום הזה, שיכולות להתחרות בי, ואולי לתת לי טיפים על מה קורה. וגם בתחום הזה כמובן המוצרים הנצפים ביותר, מן הסתם גיטרות, כלי הנגינה הפופולרי ביותר בעולם, אז יש הרבה מאוד דברים שקשורים לזה.